היי, לי קוראים אורנית, תודה שחזרתם, זה החלק השני של המבוא לטרגדיה. עכשיו אנחנו נעסוק בגיבור הטרגי. מי שלא היה איתנו בחלק הראשון, אני מורה לתיאטרון, קוראים לי אורנית, ואנחנו ממשיכות וממשיכים. אז המטרה שלנו למפגש הקצר הזה עכשיו, זה להכיר את המאפיינים של הגיבור הטרגי. אנחנו נתחיל, לפני שאנחנו צוללות ליוון העתיקה, למאה הרביעית לפני הספירה והחמישית לפני הספירה, ולטרגדיות ולגיבורים, הטרגים, אני רוצה, מבקשת מכם, להביא איזשהו דף את עיפרון, מי שלא רוצה, לא חייבת, אני יכולה גם רק לשבת ולחשוב, נעשה איזשהו משהו שהרבה פעמים אנחנו עושים בכיתה, שמש אסוציאציות. אני רוצה שתציירו עיגול, בתוכו יכתבו מי הוא גיבור, ותתחילו להוציא קווים ותכתבו לכם מי הוא גיבור לדעתכם, איזה אסוציאציות זה מעלה לכם, וגם תחשבו מי הם הגיבורים שלנו בחיינו היום, איזה תכונות יש לגיבור. ועוד משהו נחמד לחשוב עליו בשעות הפנאי, זה אם הייתם גיבורים, גיבורי על. איזה גיבור על הייתם? מה התכונה החזקה שהייתה יוצאת החוצה? נחמד לחשוב על זה, לא? אז אחרי שקצת חשבנו על מי הוא גיבור, מה התכונות של גיבורים, מי הם הגיבורים שלנו היום, גיבורי התרבות שלנו היום, אנחנו צוללים חזרה ליוון, העתיקה, ואני רוצה שנתעכב רגע על שני מונחים חשובים, פרוטגוניסט ואנטגוניסט. אז מי הוא בעצם הפרוטגוניסט? פרוטגוניסט הוא הדמות החשובה הראשית בדרמה, שהוא בעצם הפועל בתוך הסיפור, בתוך מהלך העלילה, והוא המרכז של הסיפור. הדמות הזו חובה קשיים, בדרך כלל היא חובה גם איזשהם קשיים פנימיים שלה עם עצמה, וגם יש לה איזושהי בעיה לדמות הזו, יש לה את האנטגוניסט שהוא חוסם את הרצון של הפרוטגוניסט. זו מהות הדרמה. יש לי רצון, הפרוטגוניסט, אני מאוד רוצה להשיג משהו, ומולי יש דמות שחוסמת את הרצון הזה. בחיים אנחנו קצת מפחדים מקונפליקטים, נכון? זה מלחיץ אותנו, אנחנו רוצים להשיג את מה שאנחנו רוצים להשיג, ולא מעוניינים שיבואו ויחסמו אותם. בדרמה, קונפליקט זה נהדר. הרי אנחנו יודעים שבלי דרמה, בלי קונפליקט, אין לנו דרמה. קונפליקט זה הבסיס לכל הסיפור. אז היום אנחנו נתמקד פרוטגוניסט, בגיבור הטרגי, על פי אריסטו. אריסטו, למי שלא היה איתנו, ולמי שהיה, ואנחנו נעשה רגע איזה חזרונת, זה הבחור הזה כאן, אריסטו, פילוסוף, בן המאה הרביעית לפני הספירה, כתב את אחת התיאוריות החשובות ביותר שהגיעו לנו מהעת העתיקה, אתם רואים פה את הפואטיקה, זה גם כאן בשקופית. בעצם הוא הגדיר, אריסטו צפה בטרגדיות, והגדיר כל מיני רכיבים שקשורים בטרגדיה. ועכשיו אנחנו נתעכב בחלק מסוים, בפרק י"ג, מתוך הפואטיקה. בואו נקרא את זה ביחד. אוקיי. אדם שאינו מצטיין בשלמותו ובצדקתו, שאצלו נגרם המעבר לכישלון, לא על ידי פחיתות ורשעות, אלא על ידי איזו טעות, והוא נמנע עם אנשי שם ובעלי הצלחה. אני מבקשת שנבדוק ונפרק רגע את ההגדרה הזו. אז בואו נתחיל מזה שמה שאתם שומעים עכשיו זה צלצול, של בית ספר, אני הגעתי לפה, אנחנו נחכה רגע,
ונדבר על מאפייני הגיבור הטרגי, על פי אריסטו. רגע. אוקיי, אז הגיבור הוא חוטא או נכשל מבחינה מוסרית. לא בזדון, אלא בשוגג, הוא עושה טעות. אז מה זה הטעות הזאת של הגיבור הטרגי? אני רוצה רגע להשתמש בחוברת מצוינת של שרה אריך, שבעצם כתבה על היחידה השנייה על הטרגדיה. אני רוצה להקריא לכם משהו קטן, אני ממליצה לכולם להשתמש בחוברת הזו, לרכוש אותה. אז אני רוצה שרגע נתעכב על העניין הזה של הטעות. אז התחנות ההכרחיות בחייו של הגיבור הטרגי על פי אריסטו, אז המשגה הגורלי. המשגה הגורלי הוא מעשה כלשהו שעושה הגיבור בחייו, בתוך המחזה, או לפני תחילת המחזה, אנחנו נדבר על אדיפוס עוד רגע, בדרך כלל מתוך טעות ולא מרוע. משגה זה יצוץ בסוף המחזה ויביא בעצם לחורבן, לאובדנו של הגיבור. בפרשנויות מאוחרות יותר, חילקו את המשגה הגורלי לשניים, למעשה מביש ולטעות גורלית. אני רגע לא רוצה להתעכב את זה. אני רוצה כן לדבר על העניין שהגיבור הטרגי, הוא מתחיל מנקודה של הצלחה, והוא מגיע אל הכישלון. אנחנו כן ניקח רגע איזו דוגמה קטנה, את אדיפוס המלך. אדיפוס הוא... בתחילת המחזה הוא איש רע מעלה, הוא המלך. אגב, תחילת המחזה יש מגפה. אני לא יודעת מתי אתם רואים את הסרטון הזה, שעכשיו אנחנו מצלמים. אנחנו עכשיו נמצאים במדינת ישראל ובעולם עם מגפה. תחשבו מי הגיבורים שלנו בתוך המגפה הזאת. בכל מקרה, העם מגיעים לארמון לבקש את העזרה של אדיפוס. אדיפוס בפתיחת המחזה יוצא מהארמון שלו, מסתכל אל העם, הוא זקוף, הוא המלך, הוא פתר את חידת הספינקס, זה נאמר שם בפתיחה, אנחנו יודעים את זה גם מהמיתוס של אדיפוס, שעליו בעצם סופוקלס כתב את אדיפוס המלך. אדיפוס הצליח לפתור את החידה, העם בא ומבקש ממנו עכשיו שיעזור גם בתקופת המגפה, אתה המלך החכם שקשוב לנו, שמבין אותנו, ובאמת אדיפוס בפתיחה מצטייר כמלך קשוב, גם כמו הבנים שלו, דואג, יש לו אחריות, נפלא. זה תחילת המחזה. התנועה בעצם של הטרגדיה היא מהצלחה, ועוד מעט נראה איך הגיבור מגיע אל הכישלון, שהכל בגלל הטעות. הטעות הזו קשורה בהיבריס. על ההיבריס אנחנו דיברנו גם בחלק הראשון, אני מזכירה, חטא גאווה, היהירות של הגיבור הטרגי, כרגע נתתי דוגמה של אדיפוס, אבל גם אצל הגיבורים אחרים, הגיבור מרגיש שהוא קרוב לאלים, הוא מעל בני האדם, וזה אחד מהחטאים הגדולים של הגיבורים שמביאים אותם אל סופם המר, שעוד נדבר על הסוף הזה. איסורי הגיבור מעוררים בצופה הזדהות, רחמים ופחד. דיברנו על זה בהקשר של הקתרזיס בחלק הראשון. הקתרזיס, ההרגשה שזו מטרת הטרגדיה, שהאדם, אחרי שהוא צופה בעצם בכל המהלך של הגיבור, הוא מזדהה עם הגיבור, הוא הולך איתו את כל הדרך, והוא חווה איתו את הקשיים עד הסוף המר, שכל הטרגדיות תמיד נגמרות בסבל גדול מאוד של הגיבור הטרגי, ועוד מעט נדבר מי עוד סובל מהסיפור הזה. אז אם אנחנו מתחברים לגיבור, עוברים איתו את הדרך, אנחנו רואים את האיסורים שלו, אנחנו מרחמים עליו, זה אחד מהרגשות שבעצם מעוררים את הזיכוך בסוף, את הקתרזיס, והדבר שמצטרף לזה,
זה הפחד. למה פחד בעצם? זה קשור למעמד שלו. אנחנו יודעים שהדמות, שבדרך כלל הגיבור הטרגי הוא יהיה דמות משכמה ומעלה, מבחינת המעמד החברתי, כלומר, הוא שייך למעמד גבוה. כמו שדיברנו על אדיפוס, אז בואו נמשיך עם הדוגמה הזו. אם אנחנו רואים שאדיפוס המלך, הגדול, החכם, המבין, הזקוף הזה בתחילת המחזה, ואת כל התלאות שלו, וזה קרה לו, זה קרה למלך, מה הייתי, האדם הקטן? מה יהיה איתי אם אני אתבלבל ויעשה טעות? אם זה קרה למישהו כל כך גדול, איזה פחד, אולי זה יקרה גם לי? ואז האדם מתחיל לשמור על עצמו. זה אחת מהמטרות, שבעצם אנחנו גם נפחד שזה לא יקרה לנו, שלא נתבלבל. אז הגיבור מביא אסון על עצמו ועל קרובי המשפחה שלו. במקרה של אדיפוס לצורך העניין, אם אמרנו שבתחילת המחזה אנחנו בהצלחה מאוד גדולה, אז לקראת הסוף אשתו יוקסטה מבינה עוד לפניו ומתאבדת. אדיפוס התחיל אומנם עם רגליים מנוקבות, אבל עכשיו הוא מנקב את העיניים שלו, דם על הבמה, לא על הבמה, אנחנו יודעים שביוון העתיקה אחת מהמוסכמות היו שמתארים את מה שקורה מאחורי הקלעים, אז גם תיארו את ההתאבדות של יוקסטה, לא מראים זוועות על הבמה, מתארים אותם במילים, ומתארים את ההתאבדות של יוקסטה, מתארים את אדיפוס שמנקב את עיניו, נכנס לכל הנראה השחקן, שפוף, כפוף לבמה, ממקום רם, הוא נוחת למטה, מוגלה מהעיר, לא יראה את המשפחה שלו, גם המשפחה שלו כמובן סובלת מזה. שימו לב לתנועה, מהצלחה, לכישלון, לגיבור ולכל הסובבים אותו. הגיבור הוא גם לא צדיק גמור, כשאתם תקראו או קראתם, אתם מבינים שזה גם קשור באופיו של הגיבור הטרגי, יש משהו, דוגמה באדיפוס המלך שהוא מאוד חמזג, אנחנו יכולים לראות את זה גם בדיאלוג שלו מול טרזיאס בתחילת המחזה, כשטרזיאס הנביא העיוור מגיע אליו וממש אומר לו שזה בכל מיני דרכים שזה הוא, והוא לא מצליח להבין את זה, ויותר מזה הוא גם בתוך כמה רפליקות, תוך כדי הדיאלוג הוא גם נחשף החמימות מוח של אדיפוס. וכמו שדיברנו לקראת סוף המחזה, הוא מכיר בטעויות שהוא עשה, זה גם קשור למבנה של הטרגדיה, שבטח תדברו על המבנה של הטרגדיה, או מכירים כבר, שלקראת סוף המחזה, הגיבור הטרגי מבין את הטעות שעשה, ותיארנו את הסוף הרע ואמר של אדיפוס משפחתו, אתם תוכלו לראות את זה גם בטרגדיות אחרות. מה שאני רוצה שנעשה עכשיו, זה שתצפו בסרטון על הגיבור הטרגי. יש פה גם, תראו פה למטה, יש פה את ה-QR, שזה סריקה לסרטון. אתם יכולים לקחת את הטלפון, לסרוק ולצפות בסרטון, או לחפש ביוטיוב על הגיבור הטרגי על פי אריסטו. זו לא טעות, אני לא כתבתי פה ברצף, כי ככה על פי כתוב ביוטיוב. לכו לצפות, זה סרטון נורא נורא נחמד, מאוד מאוד נחמד, ותחזרו אליי, או שמי שרוצה, תמשיכו לראות את ההרצאה, את המפגש הזה, ותצפו בזה אחרי זה, ממליצה לכם לצפות עכשיו. נו, נכון נחמד, צפיתם בסרטון? מי שלא, שיצפה אחר כך, זה מסכם כמה מושגים שדיברנו עליהם, גם בחלק הראשון, גם בחלק השני. עכשיו, אני שולחת אתכם עם משימות, משימות מגניבות. אני רוצה שתבחרו גיבור או גיבורים,
מסרטים, סרטי דיסני, סרטי הרפתקאות, מה שתרצו, או דמויות מספרים או שירים, ותנסו למצוא מאפיינים של הגיבור הטראגי, על פי אריסטו. תבדקו משהו על המעמד שלהם, תבדקו אם יש בהם איזושהי טעות, האם יש להם את האיבריס, את חטא הגאווה, מה גורל הקרובים שלהם, איך זה מסתיים. יכול להיות שגם לא תמצאו את כל המאפיינים, אבל תתחילו לבדוק את זה. והדבר השני זה שלאחר שתקראו טרגדיה קלאסית, או אם כבר קראתם טרגדיה, תנתחו את המהלך של הפרוטגוניסט באמצעות המאפיינים של הגיבור הטראגי, כמו שדיברנו עכשיו, על פי אריסטו. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהשתתפתם בשיעור. היה לי נעים מאוד. ביי!